יש עלייה מדהיגה בתקווה, אתה יודע להסביר למה, איך זה קורה? למה אנשים לא עומדים במה שאומרים להם? במינימום של המינימום, מסכה לא שמים, מסתכל. כנס פה לשוק, תראה, כולם בלי מסכות. ואנשים לא שומרים על זה. שמור על המינימום, עוד מעט תסגרו את השכונה, ותאמין לי, שיסגרו. שיסגרו, חלק. איך במרכז העיר אנשים, אין שם נתונים כמו פה? מה ההבדל בין התקווה ללב תל אביב? אולי שם שומרים יותר, אח שלי. איך, למה? אולי שומרים יותר במסכות. אני לא הייתי שם, שאני יכול להגיד לך, מה שכן פה בשכונה, לא שומרים מסכות. חלק, לקחו את זה המלצה, לא חוב. לא עושים להם דוחות, תעשה לכולם דוחות. אין הבדל מין, גזע, דת, אין. כל מי שבלי מסכה 200 שקל, תעשה לו 500 שקל. הוא מסכן לא רק את עצמו, גם אותנו. אותי, אותך ואת כולנו פה. מתחיל, אנשים נהיו שעננים ועושים צחוק מזה, ואני חושב שאם היו מקפידים, כמו שביקשו משרד הבריאות, לא היו מגיעים למצב הזה. איך אתה מסביר את זה שזה דווקא פה וביפו ובנווה שאנן אולי? אני אגיד לך למה, כי דרום תל אביב גרים הרבה סודנים ואלה, הם הולכים בלי מסכות, הם הולכים בלי מסכות, הם לא מקפידים מרחק, הם לא שומרים, לא, אי אפשר לדבר עם זה, הם לא מקפידים, אז זה תופעה שאחד שנוצר פה בתל אביב. אתה חושב מה צריכים לעשות עכשיו? צריכים להחמיר, המצב יגיע למצב אחורנית, הגלגל יחזור אחורה, וזה מה שיהיה. והנה, מת לנו בחור צעיר אתמול, נכון? אני לא גרה פה, אני גרה קצת יותר רחוק מפה, אבל באזור. אוקיי, מה את יודעת שקורה? אני לא יודעת הרבה, מה שאני, לדעתי, אני חושבת שצריכים, כל מי שנגוע לבודד אותו, קודם לעשות בדיקות לכל העובדים הזרים, מי שנגוע לבודד. את מבחינתך יודעת שזו הסיבה היחידה? מה הסיבה? לדעתי זו לא הסיבה היחידה, יש פה גם הרבה ישראלים שמסובבים בלי מסכות ולא שומרים על הכללים ולא על ההנחיות, וזה קצת, זה מאוד עצור. פה יש גני ילדים של העובדים הזרים, לנו יש בגן, גן ישראלי, מקסימום 30 ילד. אצלהם יש 40 פלוס, והילדים נדבקים והם באים הביתה, מדביקים את ההורים, וההורים מדביקים את האנשים גם כשהם יוצאים לרחוב, לעבודה או לא משנה. אני חושב שקצת הלכו מהר מדי, ואני חושב שפחות נזהרים. צריך להישמר, צריך להישמר. אם נלך על המקורות, התורה מצווה אותנו, ונשמרתם לנפשתכם עד מאוד, גם אם זה תלוי במצווה, גם אם זה תלוי בתפילה במניין, שלצמצם אותה ולעשות תפילת יחיד, גם זה צריך לעשות. אני חושב שזה מהר מדי, ממש מהר מדי. כשאתה מסתובב בשכונה, אתה רואה אנשים שמקפידים על הנהלים או... אני חושב שזה ככה, ככה. יש כן ויש לא. יש אנשים שמעניין אותם הקורונה ויש אנשים שפחות. ואני חושב שהרבה חזרו לשגרה ולא כולם מסתובבים עם מסכות. לא כולם הולכים עם כפפות. ומקווה שכולם יחו לפי הנחיות, כפפות, מסכות, כמו שצריך.